שלום לכם, היום נדבר על ממשק הספקים של גוזרים קופון. זה ממשק החנות שלכם. פה אתם רואים את כל המוצרים, ניתן לסנן לפי רק המוצרים הפעילים שבאוויר בחנות וכל המוצרים, כולל מה שהסתיים. ככלל, אם יש שינויים גדולים מדי במוצר, עדיף לא לערוך מוצר קיים, אלא לשכפל אותו. ולכן כשאנחנו משכפלים, אנחנו לוחצים על שכפל, הוא שואל אם אנחנו בטוחים, רושמים לו כן, ואנחנו רואים שהוא שוכפל. כרגע יש לנו גם עותק, אפשר לערוך אותו, הוא כמובן לא באוויר. כאן יש לנו כותרות, אפשר לרשום את הכותרות, חשוב מאוד כותרות עם מילים חזקות בגוגל, ככה זה יופיע כמה שיותר מהר בגוגל. אפשר לעדכן את המחיר והמחיר המקורי. בקצרה יש לנו תיאור של פרטים חשובים, קצת תיאור שיווקי על המוצר. אותיות קטנות זה בדרך כלל תנאים כמו אחריות, משלוח, דברים שאתם רוצים להגביל אחד ללקוח, מלאי מוגבל, דברים שאתם רוצים לרשום שחשוב להדגיש. יש לכם מקום להכניס עוד תיאור, כל הדברים האלה אפשר להכניס קוד של HTML, דרך אגב מי שיודע, קצת להדגשות וכדומה. אפשר שם הפרמטר הראשי, במידה יש לכם נגיד צבע ומידה, בחירה של קטגוריות שרלוונטיות עבורכם. באפשרויות, שוב אם אמרנו צבע ומידה, אז אתם רושמים צבע ירוק מידה medium, צבע ירוק מידה large, צבע צהוב מידה medium, וצבע צהוב מידה large למשל. כמובן אם תשמרו, יתווספו לכם פה עוד אפשרויות, תוכלו להוסיף עוד דברים. אם יש תוספת מחיר אפשר להוסיף אותה פה, למשל 50 שקלים למידה large. כאן במידה ואתם רוצים את שם הילד, אם יש לכם איזשהו פרמטר טקסט שאתם רוצים שהלקוח ימלא בזמן הקנייה, תמלאו, אחרת תשאירו את זה ריק. כאן אתם ממלאים את סוגי המשלוחים והמחירים שלהם, ובמידה והוא מוגבל, למשל עם שליח מותר עד יחידה אחת בלבד, אם תרשמו בו אחד או עד 3 יחידות, אם זה ללא הגבלה אפשר להשאיר את זה. כאן תוכלו להעלות את התמונות, תמונה ראשית, תמונות נוספות, ושוב שתשמרו, יהיה לכם אפשרות להעלות עוד. לאחר מכן שומרים. ניתן, ברגע ששמרתם יש לציין שהמוצר עדיין לא פעיל, צריך לחזור למסך הזה. אתם רואים המוצר הזה הוא עדיין לא פעיל גם אחרי השמירה. ובעצם אנחנו לוחצים על הפעל, שוב צריך לראות שאנחנו בטוחים. ברגע שהמוצר מופעל בהצלחה, אתם רואים שהוא פעיל, אפשר לצפות בו. מומלץ מאוד לעבור פה גם על המוצר עצמו, לראות שהכל תקין, ללחוץ גם על מסך לקנייה ולראות שכל המחירים והכל מתעדכן כמו שצריך. במידה ולא, להוריד את המוצר מהאוויר באמצעות סיים. זה הכל עד כאן בינתיים, בהמשך עוד